שלום וברוכים הבאים לרעיון חסידי על פרשת תולדות אנחנו נעבור על תורה קצרה מתוך הליקוטי שיחות של הרבי מלובביץ' אני אשתדל לעשות את זה בקצרה וביעילות וככה נקבל איזשהו רעיון ואיך למה זה קשור באמת אלינו ואיך זה מדבר אלינו היום ומה אנחנו צריכים ללמוד מזה בהצלחה שיהיה לנו אני הרב צבי וילור צידון לא לשכוח, זה מאוד עוזר באלגוריתם, אז äh, בבקשה, אם אפשר äh, ללחוץ לייק כבר עכשיו, לשתף, אם אתם שומעים את זה באחד הפודקאסטים, אז כמובן נדרג את הפודקאסט שלנו אה, חמישה כוכבים, ובואו נצא לדרך. הפרשת השבוע, הפרשת תולדות, מתחיל בחילוט, שיש בפסוק הראשון, ואז אנחנו רוצים לדבר, ואז הרבי כתב, ואלו תולדות יצחק בן אברהם. אברהם הוליד את יצחק ועל זה קמים מספר הסברים אני כבר אתן לכם uh, ספוילר בסוף היום, היום אנחנו נלמד מהפסוק הזה איך זה שאנחנו בעצם מעל הטבע אומר הרבי אחד ההסברים הוא uh, אחד ההסברים שאנחנו מוצאים למה יש פה את הכפילות הזאת של יצ... אלו תעודות יצחק בן אברהם אברהם הוליד את יצחק, זאת אומרת, אנחנו זה... אוקיי, יצחק בן אברהם מספיק, אז למה אבל התורה ממשיכה ושואלת, אברהם הוליד את, אומרת, אברהם הוליד את יצחק. כי אמרנו כבר בתחילת הפסוק, יצחק בן אברהם. אז למה הוא הוליד אותו? אז אחד הפירושים כמובן ידועים, אחד ההסברים הוא של, של חז"ל. אומות העולם וליצני הדור היו מרננים, צוחקים ואומרים שיצחק אבינו אינו בנוי של אברהם אבינו. אברהם כבר היה מאוד מבוגר. אז אמרו, רגע, לא יכול להיות שזה הבן שלו באמת. וכו', היה להם עוד כמה סיבות מן הסתם. ולכן צר הקדוש ברוך הוא את קלסתר פניו של יצחק, שיהיה דומה לאברהם. והעידו הכל שאברהם הוליד את יצחק. הם היו ממש ממש דומים, קופי, כמו שתי טיפות מים. אז הם אמרו, אה, ah, נכון, אז, אז באמת זה הבן של אברהם אבינו, כי הם ממש ממש כאילו, כמו תאומים כאלו. וזה אחד הסיבות. ההסבר הנוסף מובא במדרש, יצחק נתעתר באברהם, ואברהם נתעתר ביצחק, תראו איזה יופי. אברהם אבינו, איזה אבא, היה מתפאר בבנו יצחק. ותראו איזה בן, יצחק היה מתפאר בכך שהוא בנו של אברהם. ולכן כתוב בפסוק, יצחק בן אברהם, וגם אברהם הוליד יצחק, כי כל אחד מהם היה מתפאר בשני. יצחק באברהם, כמובן, ואברהם ביצחק, תראו איזה אהבה, בין אב לבנו. היו ממש מתפארים אחד בשני. כמובן ממשיך הרבי, שהתורה זה לא ספר של סיפורים, סיפורי התורה הם הוראה, תורה מלשון הוראה, בעבורנו, בעבודת האדם. אם כך, מהי הוראה? שניתן ללמוד משני הסברים הללו. אז הוא אומר רבי שהמקנה המשותף של שני הסברים, שמספרים על דברים שאינם מובנים, מובנים על פי דרך הטבע. זה סוג של נס כזה, שבהסבר הראשון כמובן, ש... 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 שאברהם לא יכל להוליד ילדים בגיל שלו, וסיפור לדותו של יצחק הוא נס שלא על פי דרך הטבע, ושהם יצאו קופי דומים. בהסבר השני, העובדה שאברהם אבינו התפאר בבנו זה לא דבר טבעי, למה זה לא דבר טבעי? על פי דרך הטבע, כל דור חדש נחות מהדור הקודם דור הולך ויורד אז הדור, הדורות יורדים, שירידת הדורות אז יצחק היה צריך להיות בדרך הטבע קצת נחות מאברהם אבינו והעובדה שיצחק הוסיף שלמות באברהם אבינו ואברהם התפאר בבנו בדור החדש זה דבר לא טבעי וזה ההוראה לנו, עלינו לדעת שהעם היהודי אינו נתון תחת שליטת המגבלות של הטבע הם אבותינו הקדושים ואנחנו בתור עם יהודי, בתור הבנים של אברהם ויצחק אנחנו לא תחת הטבע על זה שזה נס שתי הדברים שקרו פה זה מעיד על זה שאנחנו באמת היהודים מעל הטבע היו, ולא רק בעניינים רוחניים, אלא גם דברים גשמיים, הם היו קופי. ככה אומר הרבי מלובביץ', לאברהם אבינו היה תולדות רוחניים עוד לפני שנולד יצחק אבינו. אברהם אבינו קירב אנשים רבים לקדוש ברוך הוא, עוד לפני שיצחק אבינו נולד. תולדות זה כאילו כוונה, אה, תולדות של צדיקים זה המעשים שלהם, ומה שהם משאירים, ואנחנו יודעים שאברהם אבינו קירב המון המון יהודים לתורה, אז היה לו לא באמת תולדות יהודיים, ככה זה שם הפרשה. אבל לידת יצחק הוכיחה כי אף על פי הטבע, מר אבינו לא יוכל להוליד ילדים, אכן נולדו לו ילדים. אפילו בגשמיות. כי למדנו גם בשיעור הקודם על חיי שרה, כל המלמד את זה בסנהדרין, אני חושב. מי שמלמד את הבן של חבר שלו תורה, כאילו ילדו. זאת אומרת, אתה כאילו נהיה הבן שלך. אם למדת מישהו תורה, אז הוא כביכול נהיה הבן שלך. אז באמת אברהם היה לו הרבה ילדים, אבל באמת ילד בגשמיות היה לו יצחק בדרך מעל הטבע. ותודות לקשר שיש ליהודים לי עם הקדוש ברוך הוא, אין לו שום הגבלות של דרך הטבע. כן, אז זה שיש לנו את הקשר הזה המיוחד עם הקדוש ברוך הוא, ואנחנו גם הילדים של הקדוש ברוך הוא, אז אין לנו שום הגבלות של דרך הטבע בתור יהודים. אנחנו לא מוגבלים בכלל, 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 אנחנו רק צריכים להאמין. על ידי, או כותב הרבי, איך נעשה את זה, על ידי שיהודי מעורר את, פח... את כוחות הנשמה שלו, ולא מתחשב עם הנפש הבהמית, כן, הנפש הבהמית אומרים לו, מה אתה מקשקש, אנחנו בסך הכל בהמה, כל אחד יודע נפש בהמתו, מה שנקרא. אבל אם אנחנו לא נתחשב עם הנפש הבהמית, הוא, אנחנו, הוא מתעלה היהודי מעל הטבע, וביכולתו לחולל ניסים גם בגשמיות. זאת אומרת, אם נתעלם בין העמים, אז אנחנו נוכל לחולל ניסים גם בגשמיות, כמו שקרה לאבותינו. אז בעזרת השם, שנזכה להמון המון ניסים. זה היה בשבע דקות. לא לשכוח לעשות לייק, מבוסס על קוטי שיחות, חלק ג', עמוד 780, מי שרוצה להסתכל בפנים. שיהיה בשורות טובות, שיהיה לנו ניסים, והנס הכי גדול של ביאת המשיח, בעזרת השם, עוד היום.